בואו נצא למסע גילוי כדור הארץ. כדור הארץ לא עגול, אלא צורתו אליפטי, הוא בעצם כדור פחוס בכתבים. הסיבה לכך היא כוח צנטריפוגלי שדוחף אותו כל הזמן כלפי חוץ. כוח זה יוצר מצב שבו הרדיוס בכתבים קטן מהרדיוס הקיים בקו המסווה. 29.2% מפני כדור הארץ הם יבשה, והשאר כ-70% מים. במבט מהחלל צבעו בעיקר כחול, ולכן הוא מכונה עגולה כחולה. 97.5% מהמים הם מים מלוחים, וה-2.5 הנותרים הם מים מתוקים. רוב המים המתוקים, כ-68.7% מהם, מצויים במצב צבירה מוצק, כלומר קרח. 70% מים מתוקים נמצאים באנטארקטיקה, ומהווים כ-90% מהקרח של כדור הארץ. 70% משטח כדור הארץ מכוסה באוקיינוסים, אבל אנחנו, בני האדם, בחנו וחקרנו רק 5% משטח זה. רכס ההרים הארוך ביותר על פני כדור הארץ נמצא מתחת למים ונקרא הרכס המרכז האטלנטי. הרכס המרכז האטלנטי גבוה מהר האברסט ב2 קילומטר. הנקודה העמוקה ביותר על פני כדור הארץ היא תהום צ'לנג'ר בשקע מריאנה שבאוקיינוס השקט. הגיעו אליה רק 3 אנשים, פחות מכמות האנשים שטרחו על הירח. קתרין סליבן הייתה האישה היחידה שצללה לנקודה העמוקה ביותר בכדור הארץ, והיא הייתה גם האישה הראשונה שביצעה הליכת חלל. וכך הפכה סליבן לאדם הראשון שביצע גם הליכת חלל וגם שהגיע למקום העמוק ביותר בכדור הארץ. שוניות אלמוגים הנמצאות באוקיינוסים והימים הן המבנים החיים הגדולים ביותר על פני כדור הארץ. שונית האלמוגים הגדולה בעולם נמצאת באוסטרליה, קוראים לה שונית המחסום הגדולה, וניתן לראותה אפילו מהחלל. אגן האוקיינוס השקט מכיל יותר מחצי מהמים הבינלאומיים בעולם. האגן רחב כל כך עד שהוא יכול להכיל בתוכו את כל היבשות. בכל יום מגיע לכדור הארץ כ100 טון של חומר בין כוכבי, בעיקר קרח המגיע מאסטרואידים. רוב החומר נוחת בים ומגיע בצורת גרגירי אבק קטנטנים. הידעת? המקום הגבוה ביותר מעל פני השטח הוא כמובן הר האברסט. והמקום הנמוך ביותר בעולם הוא ים המלח. הכנרת נחשבת לימת המים המתוקים הנמוכה ביותר בעולם. מדבר לוט באיראן נחשב למקום מעל פני השטח החמים ביותר בכדור הארץ נכון להיום. בשנת 2005 נמדדה בטמפרטורה של 70.7 מעלות צלזיוס על פני השטח. מקום חם נוסף הוא עמק המוות בקליפורניה. שם נרשמה טמפרטורת פני השטח הגבוהה ביותר שעמדה על 93.9 מעלות צלזיוס בשנת 1972. גם טמפרטורת האוויר החמה ביותר שנרשמה אי פעם נמדדה בעמק המוות ועמדה על 56.7 מעלות צלזיוס. והטמפרטורה הנמוכה ביותר בכדור הארץ נמדדה כמובן באנטארקטיקה, בכיפת פוג'י, והייתה מינוס 93.2 מעלות צלזיוס. הנקודה המיושבת בה נמדדה טמפרטורה הנמוכה ביותר אי פעם בכפר הרוסי אומיאקון. בינואר 1926 נמדדה בו הטמפרטורה של מינוס 71.2 מעלות צלזיוס. בכפר גרים 500 תושבים. האנטארקטיקה הוכרזה כמורשת המשותפת של המין האנושי, והיא היבשת היחידה שלאף מדינה אין חזקה עליה.
בתקופת הדינוזאורים הייתה על כדור הארץ יבשת אחת שנקרא הפנגאה. ככל הנראה, פנגאה לא הייתה יבשת העל היחידה בהיסטוריה. מדענים מצאו שקדמו ליבשת העל פנוטיה ויבשת העל רודיניה. ההתפצלויות השונות שעברה היבשת גרמו להיווצרותם של הלוחות הטקטוניים והרכסים באוקיינוסים, ואלו הם הגורמים לרעידות אדמה ולהתפרצויות געשיות. היבשות שעליהם אנחנו חיים היום זזות כ2 סנטימטר בכל שנה. מדענים גילו מחזוריות של התנגשות והיפרדות יבשות, והגיעו למסקנה שכל 600 מיליון שנה נוצרת יבשת על חדשה. לכן ההשערה היא כי היבשות התחברו בחזרה ליבשת על חדשה בעוד כ200 מיליון שנה. יבשת העל העתידית כבר קיבלה את השם אמסיה. אוהבים את התוכן שלנו? שנו לנו לייק לפוסט ועקבו אחרינו ברשתות החברתיות למידע נוסף על החלל והלכת. מוזמנים ללמוד עוד על כדור הארץ, החלל וכוכבי הלכת בעזרת המשחק המרוץ לגילוי החלל. פרטים נוספים והזמנות באתר האינטרנט שלנו.